שלום, שמי ניקי ריגל. אני מורה לפלדנקרייס ומטפלת בהתמקדות. אני עובדת עם פיתוח התפתחות אישי ומודעות אישי דרך תנועה. פלדנקרייס זה עבודה עם מודעות דרך תנועה, שלומדים איך להשתמש בגוף, את כל הגוף, גם המוח. זה משכלל את היכולת שלנו, שאנחנו עובדים עם פלדנקרייס, אז היכולת שלנו בכל דבר משתפר ויש פחות כאבים. העובדה שזה רצף של תנועות עדינות וקטנות, זה שולח מסרים מהגוף אל המוח, אז זה בעצם דו-שיח מהגוף, תנועה למוח, וזה משנה תבניות, תבניות חזקות של תנועה שיכול להיות שבעצם מפריע במקום מעיל את הגוף, מעיל את התפקידים שלנו בחיים. זה לגמרי הוליסטי, זה עובד עם הגוף, זה עובד דרך תנועה, אבל בעצם מגיע לשינויים גם פסיכולוגיים, גם התנהגות, גם איך שתופסים את עצמנו בעולם. והתמקדות זה גם עבודה גוף ונפש, זה גם טיפול מאוד מעמיק, זה בעצם מטפל ומטופל, זה יותר טיפולי, פחות מילולי מטיפול רגיל שהולכים למטפל, אבל זה עובד על גוף ונפש. אני מאוד אשמח להזמין אתכם. אתם יכולים להתקשר אליי בכל שאלה, בכל בירור. אני אשמח להסביר לכם עוד ולעבור איתכם טיפול בפלדנקרייס, שיעור או בהתמקדות. תודה רבה.